אשתך נתן לך רשימה? אמרת לך רשימות מהאישה? אנחנו אומרים, צלמי ירושלים. רגע, תמצא את השמונה. תודה רבה. רמי, המחירים אצלך תחרותיים, אבל עדיין מחירי המזון בארץ יקרים מדי. ואני אתמול הודעתי שניר ברקת יהיה שר האוצר. שש רפורמות ענק לכלכלה ולבריאות, ואתם יודעים מה הרפורמה הראשונה? הפחתה דרמטית במחירי המזון, דרמטית. ואני רוצה שתתני לי את זה בבקשה. ניר, המשימה הראשונה שלך זה לקחת את זה ו... שיהיה יותר קטן. לחתוך אותו לשתיים. לחתוך לשתיים? איך קוראים לה? אדם. אלכס בוצר.